יאללה, למי אנחנו מחכים? סבתא וסבא. ומי עוד יבוא? צופי. למה זה תמות הפנס של האוטובוס? זה יושבים בה. ובתחנות של אוטובוס בדרך כלל יש ספסל. והם? תכף הגיעו. עוד מעט. גיא, אל תיגע בפח. אוי, בסדר? ראי תפלא עם זמן. או, זה דרך ארוכה. סבתא וסבא. גיא? אנחנו נחזור הביתה ולחכות לאמא ולסבא וסבתא שמה? כן.